שעות, והם הזמינו אותי לבמה, הם 2 פעמים עלתי לבמה, אבל 2 פעמים, כן, פעמיים. על הבמה, אני רקדתי ורקדתי, ואז לקחתי אופי מה? כן, הרבה. גם אני עליתי. ביי. כן, ביי. כן. ונהגתי יפה. ואתה רוצה לשמוע מה יש לי בשמיכה? איך אני נראית? צדקת, אז אני איך נראית. ועכשיו. ואני אסתכל מה יש לי עוד. אל תשכח אותו. גם, יש לי גם אוטו חיפושית. אבל הכתבה שלי הגדול הוא לא מתפס כל כך טוב על הגשר עם רכבת ארוכה, אז תביא לי קטר יותר גדול ממנו. בסדר. ביי. אוקיי, ביי. לילה טוב. מה? כן? אני רוצה כן. תגיד לו שאבא ואמא ישלחו לו סרט עם השיחת טלפון הזאת. מה? תגיד לו שאבא ואמא ישלחו לו סרט עם השיחת טלפון. אני אשלח לכם סרט. ויש לי מניתק טלפון. של השיחת טלפון. מה? של הטלפון הזה, של השיחה. של השיחת טלפון. ביי. עכשיו תן לי אותו. אבל הוא לא מקרב אותך. הוא אמר לי ביי. תודה. תגיד ביי למצלמה.